בוקר טוב. יש לנו ברית ייחודית ולדעתי גם היסטורית עם ארצות הברית, גם מדינה מול מדינה וגם היחסים האישיים שלי עם הנשיא טראמפ. הברית הזאת אינה אומרת שאיננו מחפשים בריתות נוספות. להפך, אנחנו מטפחים אותם כל הזמן. והשבוע ניתן ביטוי ליחסים מיוחדים שנרקמו במהלך השנים האחרונות בין ישראל לבין המעצמה העולמית הודו, וביני לבין העומד בראשה, ראש הממשלה נרנדרה מודי. אנחנו ידידים אישיים, מדברים תכופות בטלפון, מבקרים זה את זה. אני ביקרתי בהודו, מודי ביקר כאן, השתכשכנו בימי הים התיכון, והרבה מים עברו מאז גם בים התיכון וגם בגנגס וגם בירדן, בירדן פחות. בכל מקרה, אבל דבר אחד קרה, זה שמרקם היחסים הלך והתהדק, והוא יבוא הנה כדי שנוכל להדק אותו עוד יותר בסדרה של החלטות שקשורות להידוק בשיתוף פעולה בין הממשלות, בין המדינות, שיתוף פעולה כלכלי, שיתוף פעולה מדיני ושיתוף פעולה ביטחוני. אני רוצה להגיד משהו על המדיני. בחזון שאני רואה בנגד עיניי, אנחנו נייצר מערכת שלמה, בעצם מין משושה של בריתות סביב ובתוך הים התיכון, בתוך המזרח התיכון. זה כולל את הודו, זה כולל מדינות ערביות, זה כולל גם את מדינות אפריקניות וגם מדינות בים התיכון, יוון, קפריסין וגם מדינות באסיה שלא אפרט כרגע. אני אציג את זה בצורה מסודרת. הכוונה כאן הוא ליצור ציר של מדינות שרואות את המציאות ואת האתגרים ואת היעדים בעין אחת מול הצירים הרדיקליים, גם הציר הרדיקלי השיעי שאנחנו מקים בו, הקינו בו חזק מאוד, וגם מול הציר המתהווה, הציר הסוני הרדיקלי. המדינות האלה כולן שותפות לתפיסה אחרת. והשיתוף פעולה בינינו יכול להניב פירות גדולים מאוד, וגם כמובן להבטיח את חוסננו ועתידנו. ובכן, ביום רביעי יגיע הנה ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי, הוא יישא נאום בכנסת, אני בטוח שכולכם תהיו שם, ואנחנו גם נקיים אירוע חדשנות בירושלים, נבקר יחד ביד ושם. אני מציין גם דבר נוסף, שיתוף פעולה מיוחד, אנחנו נקדם שיתופי פעולה בתחומי ההייטק, ב-AI ובקוונטום. אני אומר AI ובקוונטום משום שזה לא העתיד, זה ההווה. ואנחנו רוצים כמובן להיות בין המדינות המובילות בעולם בתחום הזה. Now, as said countries come here, Chancellor of Germany was here at his initiative. We'd like to talk to you about our defense industry in which they want to invest a very, very large amount of money. Who's coming here next week? Narendra Modi. Tremendous alliance between Israel and India, and we are going to discuss all sorts of cooperation. Now, India is not a small country. It has 1.5 billion people. In India, Israel is enormously popular. Enormously popular. Did you know that? Yeah, you do. Good. I'm glad you know it. But I want all of you to know it. And there are other countries that are coming to us, one after the other. There's been a change, as you know, in Latin America. You know, the first one obviously is the constancy of some of our friends. Argentina, among them, a tremendous friend, and deserves tremendous applause. Milei. But there are others. There's Ecuador and Paraguay and Bolivia and so on. I think there are about 7 countries right now, and I'm remiss in not calling their names, but the number is growing all the time. Chile. Any more? No, come on, tell me. What? Panama, thank you. Others? Honduras, yes. So have I left out anyone? That's not a Latin American country. Well, there are more. There are more in Asia than you could possibly believe. And some of them are reticent about it, some of them are less reticent, some of them are open about it. They're coming because Israel is a powerful engine. It's a juggernaut on innovation and technology that is changing the world.